בבא, מה אתה רוצה ממני? אתה יכול בבקשה להירגע. כן, אני רגע, אבל מה, תגיד לי רק מה אתה רוצה ממני, בבא? מה אתה רוצה, מה זה? תירגע. אתה יכול בבקשה להירגע? לא, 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 בבא, בבקשה. לא, לא, בבא. אני רוצה לדבר. קח, נקה את הפרצוף שלך. יורד איתם. אני צריך פרפרים. תשתה קצת. איך אני יכול לסמוך עליך עכשיו, בבא? אתה שיקרת לי. אמרתי לך לא לסמוך עליי. אתה לא אמרת לי שאתה ערבי? זה מה שמפריע לך. אתה לא אמרת שאתה הולך לחטוף אותי? שאתה דאעש? אני לא דאעש. אז מה אתה? כל הניילונים האלה, מה אתה, דקסטר? מה אתה רוצה לעשות לי? לא דקסטר ולא דאעש. וזה לא אישי. זה לא אישי? אתה יודע אם אתה שיקרת לי. זה לא אישי. אני רק צריך שתעזור לי למצוא אותה. את מי? בבא, את מי? צ'ירי. This that puts a kiss to bed. I got millions, I got riches.